להתקדם לנושא נוסף שנמצא על השולחן הציבורי, והוא עתירה נוספת בבית המשפט העליון, בשאלה האם שר המשפטים, שמכהן גם כיושב ראש הוועדה לבחירת שופטים, חייב או לא חייב לכנס את הוועדה, אפילו שהרכבה הנוכחי לא נוסחן בינה וצפוי להוביל לתוצאות לא רצויות מבחינתו. השאלה שאני רוצה לשאול היא כזו, אנחנו מכירים את המציאות שבה יושב ראש של גוף מסוים, אם מדובר במועצה ציבורית, בוועדה, אפילו יושב ראש הכנסת, קולו בתוך הגוף שבו יושב הוא בדרך כלל קול זהה ושווה לחלוטין לקול של יתר החברים, אבל סמכויות היתר שנתונות בידו הן סמכויות טכניות, לדוגמה האם לכנס או לפזר את הישיבה, מה לקבוע על סדר היום, אלה סמכויות שיכולות להשפיע על התוצאה הסופית, וכך זה מכוון לכתחילה. ולכן סמכותו של שר המשפטים לכנס את הוועדה לבחירת שופטים, היא גם סמכותו שלא לכוון אותה אם הוא חוזה שהרכבה נוכחי יוביל לתוצאות מסוימות. מה טוענים העותרים נגד האמירה הזו? כן, תראה, אני מאוד ביקורתי כנגד העמדות הלעומתיות שהיועצת המשפטית לממשלה כל הזמן מציגה מול הממשלה, בוודאי העמדה הקיצונית, הלא סבירה, חריגה בנוגע לחוק הסבירות, שאני עד היום לא הקלתי אותה, זה דבר שעוד יום אחד יחקר וילמד לעומק, איך הגענו למסמך כזה קיצוני. אבל חייב לומר שדווקא בהקשר של העתירה בעניין הכינוס של הוועדה לבחירת שופטים, קראתי את עמדת היועמ"שית, והיא נראית סבירה בעיניי. כלומר, זה נראית לי פרשנות נכונה של החוק, שימו לב, קודם כל, מדובר בשר המשפטים כפונקציה מנהלית, לא מדובר כאן בביטול חוק או חוק יסוד, ולכן יש לגיטימיות להתערבות שלה. אני חושב שבית משפט מפרש, שהיועמ"שית מפרשת נכון את התכלית של החוק, התכלית היא לקדם יעילות, נאמר שם בצורה מפורשת שהתפנה תקן שר המשפטים יכנס את הוועדה כדי לאפשר בחירה של שופטים אחרים, יש לנו בצנרת השנה צפויים להיות 100 תקנים פנויים, יש מחסור מאוד גדול, כל השיקולים האלה באמת מובילים לפרשנות שהיא סבירה ברמה המשפטית כמטילה חובה, ואני חייב להגיד זה גם עולה בקנה אחד עם פסיקה קודם, בהקשר של הוועדה לבחירת שופטים, אלא בהקשר של הוועדה לבחירת קאדים וכיוצא בזה. אז ברמה המשפטית זאת נראית לי עמדה סבירה. הבעיה היא שקיים פער מאוד גדול בין העמדה המשפטית לבין מה שקורה בפועל. אוקיי? בוא נניח לרגע שבית המשפט מקבל את הטענה, קובע שיש חובה על שר המשפטים לכנס את הוועדה. אז תוך במהירות הראויה, שר המשפטים מחליט לכנס תוך חצי שעה. האם זה מהירות ראויה? עוד בגץ, אוקיי? ואז בגץ אומר לו, לא, חצי שנה זה יותר מדי, תקצר. הוא אומר, 4 חודשים. אז עוד פעם יש עתירה לבגץ. בוא נאמר, הוא מכנס את הוועדה, ואז הוא תוקע אותה. פשוט, מדי פעם מישהו חולה, אתה יורד לפחות מ7 חברים, ואז אי אפשר לכנס את הוועדה. כלומר, זה לעשות נאנינג, אומנות, לוועדה לבחירת שופטים, זה דבר שפשוט לא יעבוד בפועל. כלומר, המחשבה שאפשר דרך בית משפט לנהל את הישיבות של הוועדה לבחירת שופטים, היא לא פחות מהזויה. כלומר, אני רואה את זה יותר במישור של מאבקי כוח, וכן ניסיון להגיע להסכמות, ואני מגיע לאותו מתווה שהתפרסם לאחרונה, שיצא מבית הנשיא, מתווה שלדעתי היה מאוד נכון, הוא מתווה שאומר, תשמעו, בואו נקפיא את המצב הקיים, בואו לא ניתן יתרון לצד אחד, ולכן כדי למנות כל שופט, גם בערכאות נמוכות, צריך 7 מתוך 9, ואז לוין יכול להיות רגוע. אפשר יהיה סוף סוף לכנס את הוועדה לבחירת שופטים. אני חושב שזה היה הצעד הנכון, חבל שזה יתפוצץ בהדלבה מכוונת. אני אגיד לך מה ההשגות לגבי המהלך הזה, פרופסור משה כהן אליה. יש לך את גוש השופטים, ויש לך את גוש הקואליציה ואת גוש האופוזיציה, ואתה צריך הסכמה בעצם של 3 הגושים, ככל שמדובר בגושים, אנחנו מדברים בסוגיות החשובות, כדי למנות כל שופט ושופט. עכשיו, כאשר האופוזיציה בשלטון, סליחה, כאשר האופוזיציה אף פעם לא בשלטון, כאשר הימין בשלטון, ואין הסכמה עם השופטים, אז יהיה כיפאון בהליך המינוי, וכאשר השמאל יהיה בשלטון, תהיה הרמוניה עם השופטים, והמינויים ירוצו קדימה, וככה אתה נותן לדורי דורות יתרון לשמאל הישראלי שנמצא בהרמוניה עם השופטים שאינם נבחרים. זה נכון, אוקיי, אבל תשים לב, הרעיון הוא לעשות הקפאה לשנה וחצי, כלומר בתקופה הזאת מן הסתם, ממשלת הימין אמורה עדיין להיות בשלטון, וזה לא אומר שאלה אמורים להיות כללי המשחק פרגוד, אלא הרעיון הוא להקים סוג של אספה מכוננת או ועדה פריטטית בכנסת, שנסה לגבש את המבנה היותר נכון של הוועדה לבחירת שופטים, וניסיון לפתור את הפלונטר שצריך למנות שופטים. אין מה לעשות, אזרחים נפגעים מזה. ולעשות את זה תוך כדי זה שלוין מבטיח שיש לו זכות וטו, ואני חושב שזה סוג של שיפור
בהשוואה למצב הקיים. במצב הקיים יש לו שניים, כלומר הוא וחבר כנסת מהקואליציה, אפילו לא מינו שופט, שרה שאמורה להיות חברה מטעם הקואליציה, המצב שלו בוועדה הנוכחית הוא על הפנים. ואם לצורך מינוי שופטים לערכאות הנמוכות מספיק 5 מול 9, יש לאופוזיציה ולשופטים וללשכת עורכי הדין כבר 6, אוקיי? הם יכולים למנות את מי שהם... אבל ישנה הצעת חוק שעברה בקריאה ראשונה לשינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, ולקואליציה יש 64 אצבעות כדי להעביר אותה, מה קרה? שתתכבד הכנסת, תשנה את החוק, ושים לב, אגב, גם מבחינת המהלך האסטרטגי, בית המשפט, מה יעשה? יפסול את החוק לתיקון שיטת בחירת השופטים? מבחינה ציבורית, מהלך כזה יכול לעבור? הרי זה סטייל מייט, זה יגרום למצב שאומרו לבית המשפט, אתה רוצה שנכנס בשמחה רבה, הנה, הכנסת חוקקה, ועדה חדשה. ומאחר שמדובר... אתה מעלה טיעונים ברמה המשפטית, חלק מהטיעונים אני יכול לקבל, חלק לא, אוקיי? אבל אנחנו בטריטוריה של מאבק כוח, אנחנו בסוג של מאבק חברתי, ולכן צריך לקרוא את הטיעונים המשפטיים ברקע הזה. תראה, צריך להודות, יש בעיה במצב המשפטי, אני חרד מעברת מסה של כוח בעשורים של השנים האחרונות, מהכנסת למוסדות הלא נבחרים בבית משפט, זה לא מצב תקין, הוא בהחלט מחייב תיקון. אבל צריך להבין למה יש את הצורך הזה. הצורך נולד בגלל חרדה של קבוצה שאיבדה הגמוניה, הקבוצה שנחשבת כיורשת החוקית של מפאי ההיסטורית, בעבר הם הרגישו מוגנים דרך בית משפט, ושבית משפט, הסמכויות שלו מתעררות, יש ביקורת עליו, זה מעורר חרדה עמוקה, לא סתם אנשים בשמאל הולכים בפאניקה. וצריך לתת להם איזשהו מענה, אני חושב שהפתרון שהיה אמור לצאת מבית הנשיא, שלהרגיע את המצב לשנה וחצי כדי לבנות מחדש את האמון שהוא בכלל לא קיים, אני חושב שזה המהלך בדרך הנכונה, ופחות להיכנס לפלפולים המשפטיים שהם נכונים, אנחנו כמשפטנים אוהבים להתווכח עליהם, אבל זה לא העניין, העניין איך לשקם את המשפט הוא כלי לשיקום האמון. השאלה אם האמון הוא הנקודה המהותית, והשאלה היא אם לא חשוב יותר האמון של רוב הציבור הישראלי בכוחה של הדמוקרטיה להגשים מדיניות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.